עם ישראל לעולם לא עייף. עם ישראל לעולם לא מתייאש. ואנחנו צריכים לקחת את הכוח המהפכה הזאת, לעשות מהפכה של גאולה. אנחנו רוצים שהשנה הזאת משנה של צרות תהפוך להיות שנה של ישועות. ומי שנכנס אדר מרבים בשמחה, למה? כי החודש הזה זה חודש של ונהפוך הוא מאבל ליום טוב, מיגון לשמחה. אז הרבי מלובביץ' היה אומר, שני אדרים זה 60, בטל ב-60, 60 שמחה, זה מבטל כל צער, כל יגון, זה הכוח של החודשיים האלה. אז לנו יש כוח של מהפכה, לקחת את החודשים האלה, אדר א' ואדר ב', להפוך את הצרות לישועות, ובעזרת השם לישועה שלמה, מסמיכים גאולה לגאולה, גאולת פורים לגאולת ניסן לביאת המשיח. כי אנחנו לא מתייאשים, אנחנו לא עייפים אף פעם. היה בישיבת לומג'ה משגיח בשם הרב אליהו דושניצר עליו השלום. והוא היה יהודי צדיק קדוש, החפץ, הוא היה תלמיד של החפץ חיים, והיה שהיה את הסיפור עם הדיבוק, והחפץ חיים לקח 10 צדיקים שהוציאו את הדיבוק, הוא בחר בו ברב דושניצר שיהיה מאלה שמוציאים את הדיבוק. אז הרב דושניצר, הרב אליהו דושניצר עליו השלום, הבן שלו קראו לו הרב אשר. הוא התחתן עם אישה בת העיר פתח תקווה, וחמיב נתן לו נדוניה. מה הנדוניה שהוא בחר לתת לו? פרדס ברמת השרון. אז זה לא היה נקרא רמת השרון, זה היה נקרא עיר שלום, אבל הוא נתן לו פרדס ברמת השרון. אז היה גרושים. ולא רק שזה היה גרושים, זה היה נזק יותר מאשר תועלת. מה יש לו לעשות מפרדס שהוא לא חקלאי? העצים נהרסים, צריך מישהו שיטפל בהם, אתה שולח פועלים ולא משגיח עליהם, אתה מפסיד את הכסף שלך. בקיצור, רק נזק נהיה לו מהנדוניה הזאת. אז האבא, הרב אליהו דושניצר, שראה שככה הבן שלו סובל, אז הוא אמר לו, תראה, אני אקנה ממך את הפרדס הזה, קח את הכסף, כל מה שמגיע לך לפרדס, שילם לו, והתחיל לחפש מישהו שיועיל בטובו למכור את הפרדס. והוא היה מבקש מאנשים שיתפללו עליו שהוא יצליח למכור את הפרדס הזה. יום אחד, אחד התלמידים שלו שיודע שהרב שלו יודע שמה, שהוא רוצה למכור את הפרדס, מצא איזה יהודי מארצות הברית שרוצה לקנות פרדס פה בארץ. אז ישר מה? תיווך. הביא אותו לרב דושניצר. קבעו בתל אביב שיעלו על האוטובוס יחד ויקח אותו ויראה לו את הפרדס. כל הדרך הם יושבים באוטובוס, מה הרב דושניצר אומר לו? את כל החסרונות שיש בפרדס. שחס וחלילה, חס ושלום, לא יהיה מקח טעות, והוא לא יקנה פרדס, הוא לא חשב עליו. והבן אדם כל הדרך שומע כמה הפרדס הזה לא טוב, וכמה העץ הזה מביא תולעים, וכמה העץ הזה לא נותן פירות, וכו' וכו'. שמגיעים למקום, הוא הוציא לבן אדם את הרוח מהמפרשים, לא רצה לקנות את הפרדס. יום אחד, הרב דושניצר מספר הרב שוודרון, הוא פגע את הרב דושניצר בתל אביב, אומר הרב דושניצר לרב שוודרון, לאן אתה נוסע עכשיו? היו תחנה מרכזית בתל אביב. אמר לו הרב שוודרון, אני נוסע לירושלים. אז הוא אמר לו, תעשה טובה, אם אתה נוסע לירושלים, פה בחוב חגי, היה בית ספר שנקרא יבנה. מרן הרב עובדיה, הילדים שלו למדו בתלמוד תורה יבנה, פה בחוב חגי בגאולה. אז מנהל התלמוד תורה, הוא היה, למד יחד עם הרב דושניצר. אז הוא אומר הרב דושניצר לרב שוודרון, תלך למנהל תלמוד תורה, אני ביקשתי ממנו שיתפלל שהפרדס יימכר, והוא שכח להתפלל. אומר הרב שוודרון, הרב דושניצר, מי אמר לך שהוא שכח? אולי הוא באמת מתפלל? הוא אמר לו, לא יכול להיות, כי אם הוא היה מתפלל ודאי מה היה קורה, זה היה נמכר. אם זה לא נמכר, סימן שמה? שהוא לא מתפלל. אומר הרב שוודרון, נסעתי לירושלים, הגעתי לחוב חגי, נכנסתי למנהל, ואמרתי לו, מה קורה עם הזה? אמר לו, מחילה, שכחתי, באמת, כבר עכשיו אני אכנס את כל הילדים להתפלל שהפרדס יימכר. כעבור שבוע הפרדס יימכר. הרב פינקוס עליו השלום, סיפר את הסיפור הזה, אז הוא אמר, אם יש כל כך הרבה מחלות בעם ישראל, סימן שאנחנו לא מברכים כראוי אשר יצר.
כי אם היינו מתפללים כראוי אשר יצר, ודאי מה היה קורה? כולם היו בריאים, הרופאים היו מושבתים, לא היה להם עבודה. כמו שאמר הרב דושניצר, אם לא התפללו על הפרדס, אז הפרדס לא נמכר. אם מתפללים, ודאי שזה ימכר. כמו שאמר הרב פינקוס על אשר יצר, אני רוצה לומר על הגאולה. אם עד עכשיו המשיח לא בא, זה סימן שמה? שלא התפללנו כראוי על ביאת המשיח. לא ביקשנו מספיק ותשכון בתור ירושלים עירך. כי נבקש, ודאי שזה יקרה. ובפרט, בפרט, בפרט חודש אדר. חודש המסוגל מאוד לגאולה. למה? אדר זה אומר בספר מאור עיניים פרשת תרומה. זה אותיות א' דר. אלופו של עולם דר בתוכנו. ולכן תמיד בחודש אדר מה קוראים פרשת? תרומה, תצווה, כל הפרשיות של המשכן. כי מה כתוב בפרשת תרומה? ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. החודש הזה מסוגל לבעשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. החודש הזה מסוגל שאלופו של עולם דר בתוכנו. החודש הזה מסוגל שהשכינה תשרה בתוכנו. שהקדוש ברוך הוא יוריד את בית המקדש. רק מה צריך? תפילה, תפילה, תפילה. לבקש, לבקש, לבקש. כי ברגע אחד שנבקש מה יקרה? מיד יבוא המשיח. וכל אחד מה צריך להגיד? אין הדבר תלוי? אלא בי. בורא עולם, מי שמחת תורה? אין יום שאין משפחה מצטרפת למשפחות האבל. אין יום שאין בו איסורים לעם ישראל. אין יום שאין פיגועים. אין יום שאין חיילים נופלים. למה? בורא עולם אומר לנו, אני רוצה להביא לכם את המשיח. המשיח יבוא באופן פתאומי. מתוך הצרות תבוא הרווחה. מתוך הצער תבוא הישועה. רק מה אנחנו צריכים? לבקש ולהתפלל.